בדיוק בנקודה הזו, עורך דין טננבאום, למעבר בעצם מצדק מהותי לצדק מידתי יש מחיר. והמחיר הוא במידה מסוימת, הוא מחיר שיש לעמוד עליו עוד בטרם. אשמח לשמוע ממך עמדה לעניין זה. טוב, אז אני לא אדבר על פוליטיקה. אני רוצה לדבר על חששות אמיתיים. אני סבורה שהרפורמה, התקנות המוצעות, או כפי שאמר דוקטור מרזל, התקנות הקיימות, שאומנם לא נכנסו לתוקף, או כן נכנסו לתוקף, אבל לא משנה, הבנו את הכוונה, עוד נראה מה יהיה עם זה, אבל הן משקפות איזשהו מנגנון שהוא מקדש פרוצדורה, לצערי, וזה דבר שהוא מאוד מטריד. אנחנו רואים שיש פה שורה של כללים שהכוונה היא ליישם אותם לגבי כל ההליכים, בוטלו הסדרים מיוחדים כמו המרצת פתיחה ובקשת רשות להתגונן. לא שאני לא חושבת שיש הסדרים שלא צריך לבטל אותם, יש הסדרים שהם כבר לא רלוונטיים, אבל החשש הוא שיגרם פה איזה סוג של פגיעה בצדק המהותי. כשאני מדברת על צדק מהותי, אני מדברת על פגיעה לגופו של עניין. יש פה הקפדה יתרה על הפרוצדורה, כמו שאמרתי, יש לנו מנגנונים חדשים של מזכיר משפטי שהוא מעין שומר סף מבחינת פרוצדורה, שיש עיקרון חדש שהוא צריך ליישם אותו שלא יקובל לרישום, והחשש הוא שבאמת אנחנו נשים במידה מסוימת את השופטים באיזשהו דיסוננס, שיובא לפתחו של שופט תיק שהוא יבין שבמקרה הזה יש מקום לסטות מהתקנות, אבל אם הוא יסטה מהתקנות, אז בשביל מה נעשתה כל הרפורמה? ואם הוא לא יסטה מהתקנות, אז כדי לא לגרום עוול, אז יכול להיות ששופט אחר כן ידבוק בתקנות, גם תיווצר לנו חוסר אחידות בין שופטים, בין החלטות של שופטים. אני צופה שיהיה פה בלגן גדול מהעניין הזה. על הנייר הדברים נראים נורא אופטימיים. יש פה מטרות על של השגת ניהול הליך מהיר בזמן סביר למען השגת תוצאה נכונה וצודקת. אני לא יודעת איך שני העקרונות האלו מתיישבים אחד עם השני, זה אתגר מאוד גדול. ואני רוצה לתת דוגמה מהשטח. בואו ניקח את ההליך של הברל שקיים בתקנות הקיימות, לכאורה הוא משקף את אותו רציונל של התקנות המוצעות, שמדובר על הליך שאמור להיות מהיר ויעיל, שבמקרים מסוימים אפשר לנהל אותו מהר, שוב, בצורה מקוצרת כדי להגיע לתוצאה נכונה. ומה שקרה בשטח זה שבית התפתחה פסיקה שלפיה מספיק שבעל דין נציג ראשית הגנה בשביל שנעביר את זה להליך בעצם שהוא רגיל. אז קיבלנו בעצם הליך שהוא יותר ארוך. כלומר, על הנייר הייתה כוונה לבצע הליך יעיל ומהיר, אבל בפועל שופט בצדק שהבין שאם הוא לא יסתם המנגנון הזה, אז ייגרם עוול לבעל דין, אז הוא סטה וקיבלנו הליך יותר ארוך. ולכן, על הנייר הדברים נראים נורא טוב. אני לא יודעת איך הם יעבדו במציאות. לי יש חששות מאוד גדולים. אני חושבת שיש פה כללים מאוד מאוד נוקשים. יש פה גם סנקציות של התליית ההליך. אגב, לא ראיתי בתקנות החדשות סנקציות בכיוון ההפוך. יש לי לא מעט תיקים שאני מגישה בקשות להחלטות, ואני לא מדברת על החלטות מורכבות שלוקח לשופט מעל ל-30 לתת החלטה, שלא מדבר על פסקי דין שלוקח לשופט לתת לפעמים מעבר לשנה פסק דין. אני לא ראיתי הוראות שמחייבות בכיוון ההפוך את השופטים לעמוד בלוחות זמנים. אני לא חושבת שהתקנות, תודה, אני לא חושבת שהתקנות הקיימות מושלמות. אנחנו לא צריכים 532 תקנות, הן מסורבלות, הן מיושנות, יש פרקים שצריך לבטל שהם לא רלוונטיים, יש תקנות שצריך להתאים אותן לעידן המודרני. ראיתי רעיונות יפים בתקנות המוצעות, אני מדברת על שיחת ועידה בקדם משפט, זה מתאים לעידן המודרני, צריכים לראות איך מיישמים את זה, היוועדות חזותית, המצאה במיילים, הרחבת המנגנון המהות הוא יעיל. יש דברים שאפשר בהחלט לשנות ולשפר, אבל אני חוששת משינוי דרסטי. צריכים לתת למערכת לעכל אותו, צריכים לנקות את התקנות, צריכים לבצע שינויים נקודתיים כמו שנעשו עד היום בצורה יותר גורפת, וגם לא צריכים לשים דגש על הפרוצדורה ולהכניס את כולם לפאניקה שאם לא נעמוד בפרוצדורה הזאת, אז
אין שום משמעות לרפורמה הזאת. Okay. ואז ייגרם אותו צדק מהותי, שאני מדברת על צדק פר תיק. זה הכל. תודה, תודה אורלי. עורך דיני שלום, בהמשך לדברים...